פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תצא, היא הפרשה השנייה מתוך ארבעת הפרשיות שקוראים בחודש אלול. זו פרשה שיש בה ריבוי מצוות באופן מיוחד. יש בפרשה הזאת 74 מצוות. כמדומני שזו הפרשה הגדולה ביותר מבחינת ריבוי המצוות שבפרשה. בתחילת הפרשה עוסקת התורה בנושא של יפת תואר, שרבותינו מופיע גם בזוהר, גם בארי הקדוש, אור החיים הקדוש מביא את הדברים בחלקם, שהפרשה הזאת של יפת תואר עומדת למלחמה שהאדם נלחם כנגד היצר הרע. כי תצא למלחמה על אויביך, אין לאדם אויב יותר גדול מאשר היצר הרע, זה האויב מספר אחד שלו. ואדם שמחליט לצאת למלחמה, מבטיח לו הקדוש ברוך הוא, נתנו השם אלוקיך בידיך. הקדוש ברוך הוא שברא את היצר הרע וברא את האדם, מבטיח עזר שמיים מיוחד לאדם שמחליט לצאת למלחמה כנגד היצר הרע. רק התורה נותנת כמה וכמה תנאים למלחמה הזו. המלחמה הזאת נזקקים לכמה עצות כדי להתגבר על היצר הרע. אחד העצות שכותבים לנו כאן רבותינו בביאור הפסוקים בפרשה על דרך הדרש, והבאת אל תוך ביתך וגילך את ראשה ועשית את ציפורניה. אותה אשת יפה תואר, כאשר אם ניקח את המשל והדמיון ליצר הרע, הרי שרבותינו רוצים ללמוד מכאן בשימוש בטכניקה של האבלות כדי להילחם ביצר הרע. כך מביא כאן הרמב"ן, והעניין של הבכי על אביה ואלימה זה הבכי שבעצם בא לבכות, אדם בא לבכות את מה שהוא פגע בקדוש ברוך הוא, שזה האבא, הוא פגע במצוות שבין אדם לחברו, וזה האמא, זה כנסת ישראל. והתורה אומרת לנו שצריך להשתמש בטכניקה של האבלות כדי להתגבר על היצר הרע. ישנה מימרה שכולנו מכירים אותה בגמרא במסכת ברכות, אומרת הגמרא, אם אדם רוצה להתגבר על היצר הרע, אחד הדרכים הוא לקרוא קריאת שמע. בהתחלה אומרת הגמרא, ילמד תורה, ואם לא יצליח להתגבר עליו יקרא קריאת שמע, ואם לא יזכיר לו יום המיטה. יום המיטה זה דבר שמעורר כל אדם בכל עת ובכל שעה. וכך גם עקביה בן מעללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה, דמה אם באת אולן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד לידי דין וחשבון. ועצם המחשבה הזאת אומר לך עקביה בן מעללאל, להסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. ברגע שהאדם עושה את הפעולות האלה, את המחשבות האלה, וזאת אלה המחשבות שמלוות אותו, הוא יימנע מעבירה. כי העניין של אבלות גורם לאדם לעצור את היצר הרע, זה בולם את היצר הרע. ולכן העניין של הציפורניים והעניין של השיער, שהתורה אומרת והסירה וגילחה את ראשה ועשתה את ציפורניה, הקדוש ברוך הוא נתן לאדם שני דברים שהם ברי חלוף בגופו. האדם כל הזמן גוזר אותם, זה הציפורניים והשיער. למה עשה את זה הקדוש ברוך הוא? כדי להראות לאדם שהוא בר חלוף. אתה רואה כמו שציפורניים, אתה גוזר אותם כל פעם, אז תדע לך, גם האדם הוא בר חלוף. ולכן באבלות, רחמנא ליצלן, האדם מגדל את השערות שלו ולא גוזר ציפורניים. היות והוא כבר ראה שהעולם בר חלוף, אז כרגע הוא יכול לעצור מהתספורת, כי הוא ראה כבר שהעולם בר חלוף. אחד הדברים היפים שהקדוש ברוך הוא שלח לנו זה הצבע שנמצא בשיער. כידוע לכל אדם יש לו צבע בשיער, קוראים לזה בלעז, קוראים לזה פגמנטים או משהו מהפירמה הזאת. והקדוש ברוך הוא כשהוא שולח איתות לאדם שיתחיל להתכונן לעולם שכולו טוב, הוא משנה לו את הצבע של השיער. לומר לו, תשמע אדוני, תתכונן, במקום לשלוח לו מכתבים רשום, יוצאים מהדואר, לא יוצאים מהדואר, הוא שולח לו את זה באופן טבעי, תסתכל עליך בראי ותראה כיצד איזה יופי, אתה משנה את הצבע, כולו הפך לבן, פתאום ברגע אחד הוא מנפר, מקבל צבע אחר, השיער שלו מקבל צבע אחר. וזה בעצם איתות מן שמיה, שהזמנך קרב, אתה מתקרב לאלמה דכולו טוב. הייתי פעם במפגש של שני גדולי ישראל,
לא משנה כרגע שמותיהם כרגע, שני אנשים גדולים שנפגשו אחד עם השני, אחרי שתקופה ארוכה לא ראו אחד את השני, אז אחד הגדולים אמר לשני, הוא אמר לו ביידיש, דו ביס וייס גבורן, אומר נהיית לבן, הוא אמר לו. אז הוא אמר לו ביידיש, דוס יער הזי סימבלט לך, זה הזמנה להר הזיתים. כל אופן, זה הביטוי, ככה גדולי ישראל מסתכלים על שינויים בצבע של הזקן. התורה אומרת לנו שאותה אתה רוצה להילחם ביצר הרע, אחד הטכניקות להילחם ביצר הרע, זה יזכיר לו יום המיטה. ממילא כותב כאן האור החיים הקדוש, שכל הנושא הזה של אשת יפת תואר, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, מדבר על חודש אלול. ירח ימים זה חודש אלול, כותב כאן האור החיים הקדוש. ירמוד לחודש המיוחד לתשובה. הרמז כאן לחודש הזה, חודש אלול, שהוא מיוחד לתשובה. ותתוודה בבכי על אשר מעלה באביה ובאמה, ועל פרידתה מהם, אביה זה הקדוש ברוך הוא, ואמה זה כנסת ישראל. הנושא של אשת יפה תואר הוא לא הנושא שאנחנו רוצים לדבר היום. אנחנו רוצים לדבר דווקא על מצווה אחת מתוך 74 המצוות שבפרשה, שכמדומני רוב הציבור שלומד את הפרשה לא מתעכב במצווה הזו, אבל אני צריך את השימוש במצווה הזאת לתורך הנושא שאני רוצה להרחיב בו, והנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו היום הוא הנושא שנקרא שמיעה. רק לצורך השמיעה אני רוצה להשתמש במצווה שלכאורה לא קשורה לעניין, אבל אחרי שנעמיק במצווה ננסה להבין מה חז"ל רצו ללמוד מהמצווה הזו. למה כוונתנו? בהמשכה של הפרשה בפרק כ"ג מופיעות שתי מצוות שקשורות להלכות צניעות. אומרת התורה, כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע. התורה מצווה אותך להישמר מכל דבר רע, אתה יוצא למלחמה, השטן מקטרק בשעת סכנה, ולכן תישמר מכל דבר רע. בהמשך הפרשה מביאה התורה מצווה שקשורה לעת מלחמה, ויתה תהיה לך על אזניך, והיה בשבתך חוץ, וחפרת בה, ושבת וכיסית את צעתיך. יש ציווי בשעה שחיילים יוצאים למלחמה, יחד עם כלי המלחמה עליהם לקחת איתם את חפירה. למה צריכים לקחת את חפירה? כדי שתוכל לחפור בור ששם תעשה את הצרכים שלך. וזה ציווי בתורה, ויתה תהיה לך על אזניך, יחד עם כלי הזין שלך, כלי המלחמה שלך, תיקח איתך גם יתד, גם תיקח איתך גם את חפירה. והיה בשבתך חוץ, וחפרת בה, ושבת וכיסית את צעתיך. לכאורה מצווה אחת מתרי"ג מצוות, מצווה שמצווה אותנו לנהוג בצניעות. כותב ספר החינוך, לא לנהוג כמו אומות העולם שמתנהגים כמו בהמות. הגמרא במסכת העירובים בדף ק' אומרת, אלמלא ניתנה תורה, לומדים גזל מנמלה, אריות מיונה, צניעות מחתול. תשימו לב כמה הדבר הזה חשוב, ללמוד את הנושא של צניעות מחתול, כי הוא משתמש בנושא של יתד. הוא לוקח את הבור, הוא חופר בור, שם עושה את הצרכים, תלמד מהחתול. כל זה מה שיקרנו עכשיו, באים רבותינו ואומרים, זה עבודת חודש אלול. מה זה לחודש אלול? ויתה תהיה לך על אזניך, קשור לחודש אלול. פסוק אחרי זה, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך. הקדוש ברוך הוא נמצא איתך ביחד, ולכן אתה צריך לנהוג בפרישות ובקדושה להצילך ולתת אויביך לפניך. ראשי תיבות אלול, להצילך ולתת אויביך לפניך. אם תתבונן טוב בפרשת ויתה תהיה לך על אזניך, תבין את עבודת חודש אלול. עבודת חודש אלול תמונה בעניין הזה של ויתה תהיה לך על אזניך. כל אחד שקורא את הדברים אומר, מרב סניגרה, מה הקשר בין מצוות ויתה תהיה לך על אזניך, איזה מלחמה ומה המלחמה קשורה בעניין? אבל אם פתחנו במשל שפותחים רבותינו הזוהר הקדוש והאר"י הקדוש, וכי תצא אל המלחמה על אויביך בתחילת הפרשה, זה מלחמה על היצר הרע. אם התורה מדברת לנו שיציאה למלחמה על אויביך, פירוש דבר, אתה יוצא למלחמה כנגד היצר, והתורה נותנת לך עצות כיצד יילחם ביצר הרע, פותחת הפרשה הזאת ואומרת, כי תצא מחנה על אויביך,
אתה יוצא לקרב על האויבים שלך ונשמרת מכל דבר רע. אחד הדברים שחז"ל רוצים לגלות לנו מה להישמר, ויתת תהיה לך על הזניך אם אתה תישמר בנושא של צניעות להצילך ולתת אויביך לפניך. כאן אני אוכל לתת לך את האויב, אוכל לתת לך את היצרה בידיים. אם תבין מה מונח כאן, תוכל להבין את המשמעות של חודש אלול ולהבין את עבודת החודש הזה, חודש אלול. לאחר ההקדמה הקצרה הזאת, בספר החינוך שמדבר על המצוות האלה, מביא ספר החינוך, הוא מדבר על מצווה אחת קודם שצריך להתקין מקום מיוחד ליציאות. כותב שם ספר החינוך: נפשותן של ישראל דבקות בשכינה לעולם, וכל שכן במחנה שכולם נקיי הנפש, כי כל הירא מעבירות שבידו כבר הלך ושב לו את ביתו, ונשארו הטובים אשר רוח אלוקים שוכן בתוכם, וראוי להם לעמוד בנקיות, כאשר ידוע ומפורסם שהנקיות היא מן המידה הטובות ביותר שמביאות לידי רוח הקודש. וכדי דרש רבי פנחס בן יאיר בפרק כמה זה עבודה זרה במעלות של רבי פנחס בן יאיר, וגם יש בזה שבח לאומה, כי יבוא עליהם מלאכי גויים ויראו מחניהם קדוש ונקי מכל תינוף. גם קידוש השם, והעובר על זה ולא התקין לו מקום במחנה, המצווה הזאת נוהגת רק בסחרים, כותב ספר החינוך, ולכלך מקום המחנות בתל עשה זה ועונשו גדול מאוד, משום שגורם לסילוק שכינה מישראל. במצווה תקוף סמך זין ממשיך ספר החינוך באותו קו להתקין לכל אחד מבני החי יתה תלויה עם כלי מלחמתו, שיהיה לו עת חפירה או כלי אחר שראוי לחפור בו, כדי שיחפור בו מקום בארץ לעשות בו צרכיו כדרך המוכנה לזה. ועל זה נאמר: ויתה תהיה לך על הזניך, פירוש הזניך כלי הזין. ושורש מצווה זו וכל ענייניה במצווה הקודמת לה, כל זה כבר הסברתי, כותב ספר החינוך, במצווה הקודמת. כאן בא ספר החינוך וחורג מהרגלו, ואת הקטע הזה אנחנו נזקקים לו. וזה הפסוק, הואיל הוא בא לידינו, נכתוב עליו המדרש שסמכו עליו רבותינו זיכרונם לברכה בגמרא במסכת כתובות דף ה', שאמרו: למה אצבעותיו של אדם עשויות כיתדות? כלומר שהן משופות, שאם ישמע אדם דבר שאינו הגון ייתן אצבעו לתוך אוזנו, שנאמר: ויתה תהיה לך על הזניך, אל תקרי הזניך אלא אוזניך. נוהג ספר החינוך בשינוי מהדרך שהוא נוהג תמיד, רק לבאר את המצווה. פתאום כאן הוא מביא גם מה שדרשו רבותינו בדרש של חז"ל בעניין הפסוק הזה. הפסוק הזה, מדברים עליו רבותינו במסכת כתובות ודפי. עלינו לדעת שבתחילת בריאת אדם הראשון, אדם הראשון נולד בלי אצבעות, זאת אומרת ידו הייתה מחוברת, סוף ידו היה כף אחת מחוברת ללא אצבעות. במשך 10 דורות עד דורו של נוח היו האצבעות של האנשים מחוברות, לא היה להם אצבעות. בדורו של נוח נפרדו האצבעות, וזה מה שנאמר: זה ינחמנו ממעשינו ומעצבון ידינו. עד דורו של נוח היה להם עיצבון בידיים, לך תכתוב מכתב אם אין לך אצבעות, זה דבר קשה מאוד. אתה לא יכול גם להשתמש בהרבה דברים שאתה יכול להשתמש בהם באצבעות, אתה לא יכול לעשות את זה. באים רבותינו בגמרא במסכת כתובות ושואלים שאלה: למה הקדוש ברוך הוא ברא את האצבעות בתחילתם אבות ובסופם דקות, בצורה של יתדות ככה משופה, בתחילה עבה ואחרי זה דק, למה זה לא יהיה פס אחיד? התשובה היא שהקדוש ברוך הוא רצה להתאים את האצבע לאוזן. כך אומרת הגמרא: דרש בר כפרה, מהי דכתיב ויתה תהיה לך על אזניך, אל תקרי אזניך אלא אוזניך, שאם ישמע אדם דבר שאינו הגון יניח אצבעו לאוזניו. והיינו דאמר רבי אלעזר: מפני מה אצבעותיו של אדם משופות כיתדות? שאם ישמע אדם דבר שאינו הגון יניח אצבעותיו באוזניו. תניא דבי רבי ישמעאל: מפני מה אוזן כולה קשה והעלייה רכה? למה הקדוש ברוך הוא ברא את כל האוזן קשה והעלייה התחתונה, החלק התחתון, רך? שאם ישמע אדם דבר שאינו הגון יחוף עלייה לתוכה. תנו רבנן, מסכם את הגמרא: אל ישמיע אדם לאוזניו דברים בטלים,
מפני שהן נכוות תחילה לאיברים. לפני שנתקדם הלאה, אני רוצה לומר לכם רעיון נפלא שכתוב בשלה הקדוש בפרשת פנחס. בפרשת פנחס, בשמות האנשים, שמות המשפחות, כתוב בתורה בפרק חו, פסוק ט"ז, לאוזני משפחת האוזני. כותב שם רש"י במקום, אומר אני, אין משפחה שקוראים לה אוזני, זה משפחת עצבון. אומר רש"י, ואינני יודע למה לא נקראת משפחתו על שמו. לא יודע מה זה השינוי השם הזה. מגיע שיקראו לו עצבון, והתורה שינתה לו את השם, קוראת לו אוזני. בא שלה הקדוש, אומר פשוט מאוד, התורה רצתה להגיד לנו שתדע לך, אתה יודע למה יש עצבון? בגלל אוזני. אומרת התורה, עצבון ואוזני זה היינו הך. למה? כי כל מה שיש לך עצבון זה בגלל אוזני. אלמלא הקדוש ברוך הוא לא רצה שנשתום את האוזניים מלשון הרע, אולי עושה אצבעות, היה משאיר אותנו עם כף רגילה. אם הקדוש ברוך הוא חילק לנו את האוזניות, למה המטרה? המטרה היחידה כדי לשתום את האוזניים ולא לשמוע לשון הרע. כך מבאר השלה הקדוש פסוק בפרשת פנחס. לאחר ההקדמה הזאת בא הכלי יקר במקום ושואל שאלה עצומה. בשעה שאתה בא ללמוד דרש של חז"ל, חז"ל דורשים דרש מפסוק שלא מלמד מצווה. פסוק שבא ומלמד אותך מצווה, שהמצווה היא מצוות צניעות, ויתת יהיה לך לזניך, זו מצווה בתורה. למה צריך לשנות את הפשט של המצווה ולהפוך אותה לדרש שהתורה מתכוונת שתשים את האצבעות על האוזניים? בשביל מה צריך את זה? התורה מדברת לך על מצווה שנקראת ויתת יהיה לך לזניך, אתה יוצא למלחמה, קח איתך את חפירה. למה בא בר כפרה ומשנה את המשמעות? מלבד מה שמונח במצווה יש כאן דרש. מהו הדרש? למה האצבעות של האדם משופעות כדי שידחוף אותם באוזניים? והוא סומך את ידיו על פסוק שמופיע בפרשה שלנו. למה זה? למה הוא משנה פשט של פסוק במצווה כדי להסביר אותה בדרך הדרש? אני אקרא את הלשון שלו, לשון כל כך ציורית. ומה ראה על ככה? להוציא הפסוק מפשוטו מכל וכל. ואין לו קשר לא למעלה ולא למטה. ומה שדרש אזנך מלשון אוזן הוא דבר שאין האוזן מקבלת. אני לא מבין מה עשה בר כפרה, מה הוא רצה, לא מבין את הדברים. כך שואל הכלי יקר בשפתו הציורית כל כך. שאלה נוספת שהכלי יקר לא מביא את זה כאן, אבל מצאתי בספרו עוללות אפרים, בדרושי ברית המילה שלו, מצאתי פעם שאלה מאוד יפה בגמרא במסכת נדרים בדף למדי עמוד ב', ואני לא יודע למה הכלי יקר פה לא מביא את הדברים, משום מה כתב את זה בעוללות אפרים. הוא כותב שם, הוא מביא את הגמרא במסכת נדרים בדף למד ב' עמוד ב', אומר שם הגמרא שאברהם אבינו קראו לו אברהם, ולאחר מכן שינו את שמו לאברהם. שואלת הגמרא למה, למה דווקא לאחר ברית המילה השתנה שמו של אברהם אבינו מאברהם לאברהם? אומרת הגמרא שעד עכשיו אברהם אבינו שלט על ריש מם גימל איברים, ואברהם בגימטריה ריש מם גימל, לאחר ברית המילה הוא כבר שולט על ריש מם חטא איברים. שואלת הגמרא מה נוסף לו, איזה חמישה איברים נוספו לו? הרי השם שלו הפך להיות מאברהם לאברהם, הוסיפו לו עוד חמישה דברים שהוא קיבל עליהם שליטה. על מה הוא קיבל שליטה? אומרת הגמרא, על ראש הגבייה, על העיניים ועל האוזניים. שואל הכלי יקר בעוללות אפרים, מה הקשר? בגלל שהוא מעלה את עצמו, הוא קיבל שליטה על העיניים והאוזניים. מה הקשר ביניהם? למה האוזל הוא קיבל שליטה על הידיים ועל הרגליים? למה דווקא ברית המילה נתן לו שליטה על הידיים, על האוזניים ועל העיניים? שאלה כל כך יפה שהוא שואל. אז רש"י שם במקום אומר, לפי שאוזניו ועיניו אינם ברשותו. שני דברים אינם ברשותו של אדם, העיניים והאוזניים. ועל כך יראה בעיניו ובאוזניו נשמע, אין לו ברירה, הוא שומע מה שמיד אומרים, רק אחרי זה הוא יכול לסגור את האוזניים, לאטום אותם, ולראות הוא גם רואה בהתחלה הכל, רק אחרי זה הוא אוטם אותם. ולבסוף כשנימול, המליכו הקדוש ברוך הוא אפילו על אלו, שלא יסתכל ולא ישמע כי אם דבר מצווה. עכשיו הקדוש ברוך הוא השליט אותו גם על העיניים וגם על האוזניים, כי לו שליטה מלאה על זה שהוא לא יראה דבר שהוא לא רוצה לראות ולא ישמע דבר שהוא לא רוצה לשמוע. מתי זה נהיה? אחרי שהוא מעל את עצמו. שואל העוללות אפרים לבעל הכלי יקר,
מה הקשר בין זה שאדם מל את עצמו לזה שהוא לא שומע, ועכשיו תהיה לו שליטה גם על השמיעה וגם על הראייה? כדי לבאר את הדברים, נביא בראש ובראשונה את ביאורו של הכלי יקר בעניין הזה, בפסוק הזה, לבאר את פשוטם של דברים. כותב הכלי יקר, מה מונח כאן בעניין הזה של ויתת תהיה לך על הזניך? אומר הכלי יקר, בוא אני אסביר לך מה נראה לי הפשט. היות ובתחילת הפרשה הזאת מדברת התורה שאדם יוצא למלחמה, הוא צריך להישמר מכל דבר רע, כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע. ודרשו חז"ל בספרי, מה זה דבר רע? דרשו חז"ל בספרי, אל תקחי דבר רע אלא דיבור רע. היות ואדם צריך להישאר במלחמה מדיבור רע, כותב הרמב"ן במקום, כי דיבור רע מסכן את היוצאים לקרב, והיינו שישמור עצמו מלשון הרע. ובילקוט מביא על זה פסוק, בשוט לשון תחווה. וטעמו של דבר פירש הרמב"ן, כדי שלא ירבה ביניהם מחלוקות ויקו ביניהם הכר הבא יותר מן האויבים. והיה קשה לבר כפרה, לבר כפרה היה קשה. אם כתוב בהתחלה ונשמרת מכל דבר רע, כשהכוונה היא מכל דיבור רע, איך אתה יכול להגן על עצמך במלחמה מפני דיבור רע? איך תגן על עצמך? איך תשמר ממנו? ולא פירש במה יהיה נשמר ממנו. כשהפסוק אומר לך ונשמרת מכל דבר רע, כוונה דיבור רע, איך תשמר? על כן ראה לומר שפסוק ותהיה לך על הזניך הוא המבאר את מהות השמירה. איך תשמור? אם תחביא ותסתיר את עצמו כמסתיר פנים ממנו, לעשות עצמו כלא שומע ולהיות מן הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, ובזה ישקיט הריב. איך? אם אתה לא רוצה להישמר, אם אתה רוצה להישמר מכל דבר רע, מה הדרך היא? בבר כפרה אומר לך את השיטה, קח את האצבעות ותכניס אותם על האוזניים. יוצא שזה השלמה של הפסוק, אומר הכלי יקר. בהתחלה כתוב כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע, בכוונה לדיבור רע. איך תשמר מדיבור רע? בבר כפרה אומר לך איך תשמר, ויתת תהיה לך על הזניך, תשתמש באצבעות של הידיים שלך, תשים אותם על האוזניים, זה ישמש לך להגנה מפני הדיבורים הרעים. ממשיך כאן הכלי יקר ואומר קטע נוסף, כדרך שאמר חכם אחד, מעולם לא חרפני אדם כי אם פעם אחת. אומר, יש אמרה שאומרת, אני הולך מכות עם מישהו רק פעם אחת. למה פעם אחת? הפעם השנייה אני לא בר שיח שלו. אומר כאן, היו אנשים שחרפו אותי, ביזו אותי, אבל פעם אחת. למה פעם אחת? מלחמה מתמשכת אם אתה משיב, אם אתה עונה למחרפך דבר. אם אתה לא עונה כלום, הם לא מגיבים. אם הם לא מגיבים, רואים שאתה לא מגיב, הם לא ממשיכים למלחמה. מלחמה נמשכת רק אם אתה משיב אש אל מקורות הירי. אם אתה לא עונה בחזרה, הוא יורה ואתה יושב בשקט, אז הוא מפסיק לראות. כך אומר כאן הכלי יקר. וזהו עיקר כלי זינו של אדם, כי בשתיקה ינצח ולא כשישיב לו. עיקר ההצלחה וניצחון, ובשעה שהאדם אוטם את האוזניים ולא משיב, זה עיקר ניצחונו של האדם. יש לי על זה סיפור, והאמת היא שרציתי לשמור את זה לפרקי אבות, אבל אני יודע, היות וכבר איחרו היום קצת את השיעור בדף היומי, אז אני אפצה אתכם בסיפור. פגש אותי שבוע שעבר הרב הגאון הרב אברהם צבי טויב, הוא מוסר כאן שיעור בדף היומי כל בוקר כמדומני בשעה 8. יהודי גאון בתורה, גדול במצוות, גדול מרבן שמו. פוגש אותי שבוע שעבר, אומר, צריך לספר לך סיפור, אתה יכול לעשות מזה מטעמים. אמרת לו, נו, בבקשה. הוא אומר, תשמע, אני אספר לך סיפור אותנטי חי, כלי ראשון. למחרת תשעה באב, פוגש אותי אברך ברחוב רעבד בבני ברק, הוא אומר לי, הרב טויב, אני רוצה לשאול אותך שאלה. בבקשה. לפני חצי שנה, בערב בחנוכה, מתקשר אליי יהודי מירושלים ושואל אותי שאלה, אבל כדי להסביר לך מה השאלה שהוא שאל, אני צריך לחזור 40 שנה אחורה.
הוא אומר לאותו אברך, אני למדתי בתלמוד תורה יבנה בירושלים, ולמדתי ברוך השם שם, אבל לא סיימתי ללמוד שם, עזבתי באמצע. למה? במהלך השנה, באחד מכיתות הלימוד, אני לא זוכר מה אמר, כיתה ד' או כיתה ה', ילד אחד בבית ספר, בכיתה שלי, הביא מהבית כסף, אמא שלו נתנה לו כסף, אמר לו, קח את זה, אחרי הבית ספר תלך לדואר, תשלם חשבון, וכנראה זה היה סכום גדול, והילד, בדרכו שבן אדם שיש לו סכום גדול, אז הוא כל חמש דקות בודק בכיס אם זה נמצא. זה בדרך כלל. אדם שיש לו דבר חשוב לו, אז הוא כל כמה דקות בודק אם זה אצלו בכיס. בקיצור, הילד הזה הביא הרבה כסף, הוא כנראה כל רגע בדק אם זה נמצא, הוציא את הניילון, הכניס את הניילון, הוציא את הניילון, הכניס את הניילון. וכנראה כמה ילדים מהכיתה ראו שהילד הביא איתו כנראה בוכתה. ילד אחד חמד את הכסף, וכשהגיע הזמן ההפסקה, הוא שלף את הכסף מכיסו של הילד, וזהו. הילד יוצא להפסקה, חוזר מההפסקה, בהפסקה כמובן אף אחד לא מחפש כסף, בהפסקה מחפשים ג'ולות. הוא חזר לכיתה, הוא מכניס את היד לכיס, אין כסף. הוא נהיה חיוור כמו סיד. הוא בא למורה, אומר, המורה, גנבו לי את הכסף מהכיס, הבאתי חבילה של כסף, היה לפני, גנבו את הכסף. טוב. המורה נועל את הדלת של הכיתה, ומבקש מכל הילדים להוציא את הכל מהכיסים. הכל לשים על השולחן. כולם מוציאים מהכיסים את הכל, שמים על השולחן. הוא אומר, המורה עכשיו לא מצא אף אחד, אומר, אתם יכולים כולכם להכניס. פותח תיק מהתיקים של הילדים בבית הספר, באחד התיקים הוא פותח, הכסף בפנים. של מי הכסף? של מי התיק? אומר, זה שצלצל אליי. ילד אחד נקרא לו בתואר בשם דוד, דוד מצאו אצלו את הכסף. כל הכיתה, ילדים במפורט יוסף, הם לא שומרים חשבון לאף אחד. מיד אומר, הנה דוד הגנב, דוד הגנב, הוא משחק אותה צדיק של השכונה, הנה הוא הגנב. וכמובן, והמורה מיד אמר, הוא לא גנב. הוא לא הגנב, אני אחראי שהוא לא הגנב. פה יש נוכל, הוא אומר, שלא רק גנב את הכסף, עוד הלך והתמין את הגביע באמתחת בנימין. לא רק שגנב, התמין את זה אצלו, כלומר, אצל הצדיק הזה בטח לא יחפשו. הוא בסוף השיעור ייגש לצדיק, ייקח לו את התיק, יגיד לו, בוא אני אעזור לך, עזוב תעזוב עמו, וכך אני אסחוב עמו. הוא כבר תכנן מה הוא יעשה בסוף השיעור, הוא לא גנב. הדוד הזה לא עזר לו שום דבר, הילדים אתם יודעים כמה הם חמודים. מיד התחילו לקרוא לו דוד הגנב, הוא הפך להיות מותג. כמו משה הספר, יש דוד הגנב. ודוד הגנב הזה, כל איפה שראו אותו כל פעם, הוא לא, הנה דוד הגנב, הנה דוד הגנב, ודוד הגנב, וככה הוא גמר את השנה, הוא החליט, הוא לא יכול להישאר בבית הספר הזה. הוא כבר קיבל פה סטיגמה, התואר שלו הוא דוד הגנב, הוא לא יכול להישאר פה אפילו רגע. טוב, עזב את בית הספר, הלך ללמוד במקום אחר, ודוד הגנב הזה חשד בשני תלמידים שהם עשו לו את התרגיל. לא יכל לדבר איתם, לא אמר להם שום דבר, אבל כשהוא פגש אותם ברחוב לא יכל להחליף איתם אף מילה. חלפו שנים, דוד הגנב גמר ללמוד בבית הספר, הוא נהיה כבר דוד המתמיד, וברוך השם הוא גדל שיבה גדולה, אבל החברים כל פעם שפגשו אותו, אמרו, אוי, זה דוד הגנב, הוא אומר, הנה הגנב. הילדים, אתם נשאר להם הסטיגמה. מגיל אפס, אתה לא יכול לשנות את זה. זהו. דוד הגנב התחתן, ולדוד הגנב נולדו ילדים, ודוד הגנב עשה כבר בר מצווה לילדים, ודוד הגנב כבר מחתן ילדים ברוך השם, ולדוד הגנב כבר יש נכדים. ברוך השם, ודוד הגנב גר בעיר שלנו, בעיר התורה והחסידות. ויום אחד מצלצל, בימי החנוכה מצלצל אליו מישהו, אומר שלום, הגעתי לדוד זה וזה, אומר כן, אתה למדת ביבנה? אומר כן, תראה, קוראים לי ככה וככה. אני למדתי איתך בכיתה, אתה זוכר? אומר כן, מה קרה? מה נזכרת בי אחר 40 שנה? אומר, אתה זוכר שמצאו אצלך בתיק את הכסף? אני הבן אדם. אני שמתי לך הכסף בפנים.
40 יום כיפר עברו מאז, לא ציטטת להגיד סליחה, מה קרה עכשיו, הכל בסדר, חנוכה מהנרות פתאום? מה קרה לך פה פתאום באמצע חנוכה? תראה, הוא אומר, חז"ל אומרים, עבור ראה גולגולת אחת צפה על פני המים ואמר, עד הטפח יטפוך וסוף מטייפך יטופון. אני עכשיו בעסק שלי עובר מה שאתה עברת. אחד בעבודה שלנו גנב כסף ושם את כל הקופסה על הראש שלי. עכשיו אני עברתי ליוסף הגנב. לך תגיד, אומר, שאתה לא גנב, ואני יושב בבית, כולי נרעש ונרגש, ואני יושב בפשפש במעשי, אומרים לי, אדוני, הקדוש ברוך הוא משלם במידה כנגד מידה. מה שאתה עשית, עושים לך אורגינל. חוץ מזה, הוא אומר, אשתי נמצאת על ערש דווי, זה בנוסף, אבל על זה לא חשבתי, שאשתי תמות בגלל זה, לא חשבתי. אבל אחרי שקרה לי כבר עוד סיפור, אומר, אני חושב שהקדוש ברוך הוא טובה ליקור חוך, הקדוש ברוך הוא טבע את האלבון שלך. אני מבקש ממך סליחה. כמובן, אדם קצצל ברגעים כאלה, אתה אומר לו מיד סליחה, סולח לך ודאי, בלב שלם, בלב שלם. יופי, סגר את הטלפון. חלפה חצי שנה, הוא אומר, היום בבוקר הוא מתקשר אליי עוד פעם. אומר, אני ידעתי, אומר, יומיים אחרי שהוא צלצל, ראיתי מודעה בעיתון שאשתו נפטרה. אשתו נפטרה. שכחתי מהסיפור. מחרת תשבו, והוא מתקשר עוד פעם. שלום, אומר, מדבר זה וזה, אתה זוכר, דיברנו. כן, אומר, מה עכשיו? אומר, תראה, אני מתחתן שבוע הבא בזיווג שני. אני עושה חתונה בחוג מצומצם, והיות ואתה מחלת לי בלב שלם, אני רוצה לראות שמחלת לי בלב שלם. אני רוצה שתבוא לחתונה. אם אתה תבוא לחתונה ותהיה מהחוג המצומצם של ה-25 אנשים שהזמנתי, אני ידע שמחלת בלב שלם. אם תבוא, אני ידע שמחלת לי. אומר, טוב, אני אחשוב על זה. הוא פוגש את הרב הגאון רבי אברהם צבי טויב, ספר לו את הסיפור, אומר לו, תגיד לי, אני צריך ללכת לחתונה או לא צריך ללכת לחתונה? מה אתם אומרים, צריך או לא צריך? אה? אם אכל כן? אה? שירגיש שהוא מוכל לו, אז צריך ללכת. אה? לא הבנתי. טריק? מה, הוא מתחתן בטריק? אה, הזמנה בטריק? לא, נתן לו הזמנה. זה מריח לא טוב. מה, הוא צריך אותו? הוא סוחב על הכתף שלו, אשתו מתה. בעבודה הוא גנב. אז הוא מרגיש שהוא יהיה שלם יותר אם הוא יראה אותו בשמחה ויראה אותו שלם. הוא מרגיש ככה. ככה הוא ידע שהוא השלים איתו באמת. אמר לו הרב הגאון רבי אברהם צבי טויב, אני אומר לך, אתה לא מחלת לו. אני אומר לך, לא מחלת לו. מאיפה אני יודע שלא מחלת לו? אם אתה בא לשאול אותי אם ללכת או לא, לא מחלת. אם אתה רוצה למחול לו באמת, תצלצל, תגיד לו, אני בא לחתונה, אני רוצה 5,000 שקל בשביל זה. אתה רוצה אותי, אורגן עולה 2,000 דולר? אני יוצא מופע, רוצה 5,000 שקל. 5,000 שקל, אם הוא נותן לך, תמחה לו. אתה בחיים לא תסלח לו על זה. ש-40 שנה אתה לוקח לכתפיים תואר, אני גנב, תשכח מזה שאתה מוכל את זה בהינף טלפון. אתה גדלת גנב, אתה היית בחור גנב, אברך גנב, סבא גנב, סבתא גנב, אתה כל הזמן עם התואר הזה. מישהו מתסמר, תסלח לי, אין דבר כזה לסלוח בהינף טלפון, תשכח מזה. אמר לי אברך, כבוד הרב, אומר, אבל אין לו, הוא קשה יום, אני יודע. בקושי יש לו לחיות. אומר, אוקיי, אל תיתן לו 5,000. תבקש 2,000 שקל. אל תעלה לירושלים בלי כסף. זה התשובה שאני אמרתי לו. כך אמר לי הרב הגאון, הרב אברהם צבי טויב. מה אתם אומרים, הוא צודק או לא צודק? אה? צודק. כולם מסכימים שהוא צודק? טוב. כך היה הסיפור. אברהם צבי טויב לא יודע אם הוא נסע או לא נסע, אם הוא ביקש כסף, הוא לא יודע את ההמשך. אבל הסיפור הזה יש המשך מכיוון אחר.
כמו שהוא סיפר לי את הסיפור, הוא פגש את הגאון רבי אלמן, ראש ישיבת אור ישראל, מראשי ישיבת אור ישראל בפתח תקווה, פגש אותו וסיפר לו את הסיפור. אמר לו, בוא, שאלה כזאת אני אשאל את הגאון רב חיים קניבסקי. שאלה. נעמד הרב הגאון רבי אלמן בעלייה לתורה של אחד מהנכדים של רב חיים קניבסקי בלדרמן, אחרי שבילת ותיקין, אמר, רבו ישי, אני אספר לכם מה יש שרויו. ייצר סיפור את כל הסיפור, אמר להם את כל מה שהיה, ואמר שהרב צויב אמר לו שלקחת כסף, צריכים לקחת כסף. מה אתם אומרים, צריך לקחת כסף, לא צריך לקחת כסף. נו, זה הפך להיות העלייה לתורה הכי אותנטית בלדרמן. לא צריך שחתן ידרוס, שום דבר לא. כולם אכלו לחמה של תורה, תחנו לחמה של תורה, ותהום רחוב רשבם כתהום העיר. כולם אמרו, שולחון ערוך, לא שולחון ערוך, נער, צדק, ריפוי, בושת, טהר, אהין, כן משלמים, לא משלמים, כמה זה בושה, איך בושה, זה מהחתונה, עד החתונה, אחרי החתונה, אהר, אהין, כל הדיונים, כמה צריך לשלם. קיצור, הגאון הגדול רב חיים קניבסקי, מורה דכולו תלמודי, אמר מה פתאום? אם הוא אמר שהוא מוכל לו, זה מכילה גמורה. מה פתאום? הוא לא תינוק. הוא לא ילד, אז הוא מרים את הטלפון, הוא לא מוכל לך וסוגר. אם אמר מוכל לך, אז מוכל לך. ככה אמר. מה צריך להיות פי וליבוי שובים? איפה זה כתוב בהלוכה צריך להיות פי וליבוי שובים? אבל למה אתה צריך להגיד? אז אתה שקרן, אז אתה לא בסדר. עליך מה אתה שאתה מוכל אם בפנים אתה לא מוכל? הרב חיים אמר, אם הוא אמר בפה מוכל, מוכל. אבל הוא מחל, אסור למחול, אסור למחול. גם מה רצית לשאול? אבל יש בתורה, אחד הדברים שאדם משלם בשעת נזק, הוא משלם דמי בושת. הוא התבייש, אתה רוצה? הוא אמר לו, לא תיתכן מחילה אם אתה לא תשלם על זה כסף. כך הוא אמר לו. כן, בסדר. בסדר גמור, זה מה שאברך עשה, הוא מחל גם בלי זה. הרב צויב אמר לו, תשמע, המחילה הפנימית שלך לא מחילה, עד שלא תקבל כסף. כנראה שכסף, אם זה יביא לך 5,000 שקל, אתה יכול לעשות מזגן, זה יצנן לך את הכעס. אולי, בדרך צחות, אני לא שאני בטוח. אולי, בדרך האולי. בכל אופן, אמר הגאון הגדול רב חיים קניבסקי, לא צריך לשלם, נקודה. זהו. בוודאי לא ללכת, מחל. ספר לי הרב צויב, זה ראש חודש אלול, הגעתי ללדרמן, ניגשתי רב חיים קניבסקי, לשאול משהו, אומר לי, אתה בעל המעשה? אומר לו, כן, אני בעל המעשה. אני הבאתי את הסיפור. אומר, מה פתאום לא צריך לשלם? הוא אמר, מכילה, הוא אומר, ודאי שהוא מחול בזה. הוא אומר לו, רב חיים קניבסקי דבר, אומר, אתה מכיר אותו, תגיד לו דבר יפה. אותו בן אדם שאליב אותו, תגיד לו, הוא מקבל את הרבה יותר מכסף. מה הוא מקבל? בעולם הבא הוא יושב ליד רבי יוישי. מסתכל על רב חיים, אומר לו, מה, כבר יודעים מי יושב ליד מי? מאיפה יודעים את זה? כתוב בגמורה במסכת שבס קוף יוד חת, אומר רב יויסי, יהה חלקי מי שחושדים בו ואין בו. כתוב בגמורה, רב יויסי אמר, אני רוצה לשבת, הוא יושב לידו, זה שווה יותר מ-2,000 שקל, תגיד לו לאותו אחד, הוא יזכה לשבת ליד רב יויסי בו ילום אבו. נו, זה שווה 2,000 שקל, זה שווה 3,000,000 דולר לשבת ליד רב יויסי לא ילום אבו. כל זה מתוך השיעור לפרקי אבות, נחזור בחזרה לפרשה. פתחנו ואמרנו שזה העניין, לשים את היתד על האוזניים, לשים את האצבעות על האוזניים, כדי לאטום אותם, שלא ייכנס לשון הרע. את כל ההקדמה הזאת הקדמנו, משום שבפרשת השבוע שלנו, היא הפרשה שעוסקת בנושא נוסף שקרשו לאוזן. פרשת בן צורר ומורה, שמופיע לאחר פרשת אשת יפה תואר, אומרת התורה, כי יהיה לאיש בן צורר ומורה,
איננו שומע בקול אביו ובקול אמו ויסרו אותו ולא ישמע עליהם. אדם שיש לו ילד, שהילד שלו רחמנא ליצן בן 13 זולל וסובג, גונב כסף מההורים שלו, אוכל בשר ושותה יין, וההורים שלו מדברים איתו, מנסים לשכנע אותו שלא יעשה את זה, מצמידים לו חונך, שום דבר לא עוזר, הבחור ממשיך לזלול, ממשיך לגנוב, וההורים שלו מביאים אותו לבית הדין, ותפסו בו אבי ואמו והוציאו אותו אל דקני עירו ואל שער מקומו, ואמרו אל דקני עירו, בינינו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו זולל וסובב. ורגמו כל אנשי עירו באבנים ומתו, ויארת הרע מקרבך, וכל ישראל ישמעו ויראו. תשימו לב מה מדברים פה. בננו זה איננו שומע. הילד הזה הוא לא שומע. הם חוזרים לבית הדין, הוא סורר ומורה ולא שומע. הילד הזה גם מקבל שם על השם הזה. הוא לא מקבל שם של זולל וסובה. הפרק בגמרא במסכת סנהדרין הוא פרק בין סוירר ומוירר, לא כתוב בין זולל וסובה. למרות שאפשר לכתוב עליו גנב, התורה לא כותבת את זה. התואר שהילד הזה מקבל סורר ומורה, סורר זה שר מן הדרך, הוא ממרה דברי ההורים שלו. ממה זה נובע? כי הילד הזה הוא איננו שומע. אומר הר החיים הקדוש, הוא לא חרש, הוא שומע. אם הוא היה חרש, התורה הייתה אומרת, הילד הזה אינו שומע. לא כתוב בתורה אינו שומע. כתוב בתורה, הילד הזה איננו שומע. הוא שומע, אבל לא שומע. מה זאת אומרת שומע ולא שומע? אתה נמצא בחתונה, אתה הולך לחתונה, בא אליך חבר, יש שם תזמורת שבע כלים, מנגנת, הוא בא אומר לך משהו, אתה עושה לו ככה. למוחרת הוא אומר, למה לא באת? הוא אומר, לאיפה? הוא אומר, אמרת לך שאני עושה את זה. הוא אומר, לא יודע, מה אמרת? מתי אמרת? הוא אומר, בחתונה, מה? עשית לי ככה. הוא אומר, רציתי להגיד לך שאני נושם. מה את אומרת? אבל הוא שמע. שמע. הוא שמע. מה בקשר בין מה שהוא שמע למה שהוא דיבר? שום דבר לא. שום דבר, שמע. אין קשר בין מה שההורים מדברים למה שהוא שומע. אומר האור החיים הקדוש, הילד הזה איננו שומע. הוא שומע מה ההורים מדברים, זה נכנס ואטום. מה שנמצא במפתחי הלב, כותב האור החיים הקדוש, לא מאפשר לאוזן לקבל. יש ביידיש קוראים לזה, יש הבדל בין ארהר או באורדרהר, יש הבדל בין שומע למפנים. רבן לופיאן אמר, זה ההבדל, הבן סורר ומורה שומע, אבל הוא לא מפנים את הדברים. הוא שומע, אבל לא מכניס את הדברים פנימה. זה בן סורר ומורה. אם ככה, יש לנו בפרשה הזאת בן סורר ומורה שאיננו שומע, ויש לנו את הפרשה הזאת גם ויתת יהיה לך על אזניך, שצריך לקחת את האצבעות המשופעות ולשים אותם על האוזניים, שני מצוות שקשורות לאוזניים. ואנחנו בעזרת השם עכשיו יכולים לגשת בסייעתא דשמיא, להבין מה זה קשור לעבודת חודש אלול, מה כל זה קשור לעבודה של ראש השנה. חז"ל אומרים לנו בילקוט שמעוני ובראשית פרק ל"ב, הדברים מובאים באורחות צדיקים בשער הרצון. יש שומע ומפסיד. יש שומע ונזכר, יש לא שומע ונזכר, ויש לא שומע ומפסיד. השומע והפסיד זה אדם הראשון שנאמר, כי שמעת לכל אשתך, ומה הפסיד? כי אפר אתה ואל אפרת שוב. יש שומע ונזכר זה אברהם אבינו שנאמר, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, ומה נזכר? כי ביצחק יקרא לך זרה. לא שומע ונזכר זה יוסף שנאמר, ולא שמע אליה לשכב אצלה, ומה נזכר? ויוסף הוא השליט על הארץ. לא שומע והפסיד אלו ישראל, שנאמר, ולא שמעו אליי ולא יטו את אוזנם, ומה הפסידו? אשר למוות למוות, ואשר לחרב לחרב. ממשיך אורחות צדיקים ואומר בשער הרצון, בן צורר ומורה נענש בשביל שלא שמע. האבון המרכזי זה לא הגניבה, זה לא האכילת בשר והשתיית יין. העבירה המרכזית שלו, כי הוא איננו שומע, זה הבעיה שלו. הביא האורחות צדיקים לעתיד לבוא, הכל עתידים להיות מהים כנגד מי ששמע לאלוקים. ואומרים, מי הוא זה? שפל שלא קרא ולא שנה, והרי הוא יושב עם האבות ומשיח עמהם, והאלוקים יאמר להם, מה אתם טמאים? לא זכו אלו אלא בני ששמעו אליי, שנאמר אוזן שומעת תוכחת חיים בקרב חכמים תלין.
בשמות רבה, בפרק חבזי, מביאים חזל את המדרש, שרבנו יונה בשער ב' ומדבר על כך הרבה. כותב רבנו יונה, כותב המדרש, נפל האדם מראש הגג, ונשתברו עבריו, צריך רטייה על כל עבר ועבר. כל עבר צריך גבס, אבל החוטא, אשר חטא בכל עבריו, ונחשב כאילו רפתה מכה בעבריו, מכף רגל ועד ראש אין בו מתום. היה הקדוש ברוך הוא מרפא כל עבריו ורטייה אחת בשמיעת האוזן, שנאמר, עטו אוזניכם ולכו אליי, שמעו ותכי נפשכם. ממילא נוכל עכשיו ברשותכם להבין את היסוד של עבודת חודש אלול, שנלמד מהעניין של להצילך ולתת אויביך לפניך. בעזרת השם, בראש השנה יזכנו הקדוש ברוך הוא לשמוע כל שופר. כל שופר זה עבודת היום. עבודת היום בשופר, בגלל שבתורה מוזכר היום הזה כיום תרועה או זיכרון תרועה, שתי מקומות בתורה. אמרו לפוני, אומרת הגמורה, מלכו יוי זיכרוינו את ושוי פרויס. למה? כדי שיעלה זיכרונכם לפני לטובה. ובמה? בשופר. השופר זה הדבר שיביא עליכם את הזיכרונכם לטובה. מצוות היום זו מצוות השופר. אם אדם לא יכול לעשות ביום הזה, לא יכול להתפלל לבית הכנסת, עיקר העבודה ביום הזה זה את השופר, זה עיקר עבודת היום. רבנו סעדיה הגאון, מופיע בכל המחזורים לפני תקיעת שופר, מביא 10 סיבות מדוע תוקים בשופר. 10 סיבות. על כל סיבה האמת אפשר לתת שיעור בפני עצמו, אבל בכל אופן אנחנו נתמקד בסיבה אחת נוספת, מעבר לפשט הפשוט שמה שכתוב בהתחלה של דבריו. כותב רבנו סעדיה הגאון, תחילת הבריאה זה ראש השנה. ראש השנה זה תחילת, זה היום הראשון, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. ובשעה שממליכים את המלך מחדש, ממליכים אותו בשופר. כמו שכתוב בפסוק, בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך. בעבר היו ממליכים מלכים בשופרות, ולכן גם תוקעים בשופר בראש השנה, כי יום ראש השנה הוא יום המלכת הקדוש ברוך הוא. בסיבה השלישית הוא כותב, להזכירנו מעמד הר סיני שנאמר בו בכל שופר חזק מאוד. שואלים המפרשים על רבנו סעדיה הגאון, מה קשור תקיעת שופר של מתן תורה לראש השנה? זה לא היה בראש השנה, זה היה בחג השבועות, מה זה קשור עכשיו? אם חיפשו מקום שתקעו בשופר, תביא לך את יריחו. למה אתה תוקע בשופר? זכר לנפילת חומות יריחו, שם גם תקעו בשופרות. אתה מחפש מקום שתקעו בשופר? מה הקשר בין מה שתקעו בשופר למה שעומדים עכשיו ותוקעים בשופר בראש השנה? זכר למעמד הר סיני. שאלה נוספת שצריכה להישאל, ורבותינו דנים בה, הפסוק האחרון במלכויות, זה הפסוק שאנחנו אומרים ערב הבוקר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ובתורתך כתוב למור, שמע ישראל. שואלים חז"ל, בכל פסוקי המלכויות מופיע המילה מלך. ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי העם. כל הפסוקים שם מזכירים מלך. שואלת הגמרא, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה לא מלוכה. טוב, אין שם הזכרה של המילה מלך, אז למה מאזכרים, למה זה מופיע? שאלה נוספת שצריכה להישאל, כתוב בהלכה שבשעה שתוקעים בשופר יעמוד התוקע ליד הבימה בשעה שהוא תוקע. למה? כדי לזכות, כותב המשנה ברורה, כדי לזכות לזכות שהתורה תגן בעדינו. בכף החיים כתוב, כדי יהיה לנו זכות של קבלת התורה שקיבלו על עצמם בני ישראל במעמד הר סיני. ועוד כותב הכף החיים, שהשכינה שורה אצל תורה. במקום שקריאת התורה יש השראת שכינה, ולכן תוקעים את זה שם. אם הזכרנו כבר את עניין קבלת התורה, בכל פסוק שתקראו סביב העניין הזה של נעשה ונשמע, של שמיעה, בכל מקום שכתוב בתורה את המילה שמיעה, התרגום מתרגם אותו, במקום לשמוע, התרגום מקבל ונקבל. למשל, נעשה ונשמע, אומר התרגום, נעביד ונקבל. והיה אם שמוע תשמע, בכל השם אלוקיך לשמור ולעשות, אומר התרגום, והיה אם קבלה תקבל. בכל מקום שכתוב בתורה שמיעה, התרגום מתרגם אותו לקבלה.
מה פירוש הדבר? קבלה? מה זה קבלה? אם אנחנו מתרגמים את המילה של שמה לקבלה, נוכל להבין מדוע הפסוק האחרון במלכויות זה שמה ישראל. מה זה שמה? ונקבל שהשם אלוקינו השם אחד. הפסוק האחרון זה בעצם קבלת מלכות הקדוש ברוך הוא. אם אתה אומר ששמה זה קבלה, אם אני אומר שמה ישראל, אני בעצם מכריז שאני מקבל את מה שהקדוש ברוך הוא השם אחד. זה בעצם, גם אם לא מוזכר המילה מלך, זה בעצם מבטא את זה שאני מקבל את מלכותו של הקדוש ברוך הוא. ממילא לשמיעה יש שני דברים. שמיעה יש לתכונה שאדם שומע, הוא שומע. השמיעה הזאת לא נכנסת בפנים, זה לא הפנמה של הדברים. יש שמיעה שזה קבלה של הדברים. חז"ל לומדים את זה מפסוק שמופיע פרשת יתרו. אין אחד בעולם שלא שמע את מעמד הר סיני. קולו של הקדוש ברוך הוא, אומרים חז"ל, נשמע מסוף העולם ועד סופו. עוף לא פרח, עוף לא צייץ, חמור לא נער, דממה הייתה בעולם. כולם תקלו, מה זה? אומרת הגמרא מסכת זבחים קט"ז, רצו כולם לבלעם. שאלו את בלעם, מה זה השקט הזה? שקט בעולם, דממה. שומעים קולות, ברקים, מה זה? שמא מבול בא לעולם? אמר להם בלעם, לא. השם הולך לתת את התורה לעם ישראל, שנאמר, השם עוז לעמו ייתן. מיד פתחו כולם ואמרו, השם יברך את עמו בשלום. חשבנו, מבול, עם תורה, שיהיה לבריאות, שיהיה הכל בסדר. כולם מברכים, הכל בסדר. חשבנו, הולך להיות רעידת אדמה. אם בסך הכל הולך לתורה, שיהיה הכל בסדר. כל העולם שמע, כל העולם שמע מקריאת ים סוף, כל העולם שמע ממלחמת עמלק, חיל אחד יושבי פלשת, שמעו עמים ירגזון. אומרים חז"ל, כל העולם שמע, ואחד לפנים. מכל העולם, וישמע יתרו, אחד שמע. שמעו עמים ירגזון, כולם שמעו, שמעו, תזמורת, אתה לא אומר שום דבר. שמעו, אמרו הלאה, לא קרה כלום. היחיד ששמע והכניס את הדברים לתוך הלב היה אחד, יתרו. יתרו שמע והכניס את הדברים בתוכו. על פי זה נוכל להבין היטב. בגמרא במסכת נדרים, בדף ס"ד עמוד ב', מונה הגמרא ארבעה אנשים שחשובים כמתים: עיוור, מצורע, עני ומי שאין לו ילדים. בגמרא הזאת היא צריכה ביאור, לא נסביר אותה עכשיו, לא קשור אלינו. בגמרא במסכת בבא קמא דף פ"ב אומרת הגמרא, פ"ה עמוד ב', סליחה, אומרת הגמרא: אדם שחבל בחברו ושימה אותו, עיוור אותו, משלם לו דמי עינו, חרשו משלם לו דמי כולו. שואל הספר להעיר או להורות ולהשכיל, אני אומר, אני לא מבין. אם אתה אומר שאדם שחרשו משלם לו דמי כולו, מה פירוש הדבר? שאדם שהחרשת אותו, הפכת אותו למת, לכן אתה משלם לו דמי כולו. אם אתה הפכת אותו למת, אז למה אתה לא מכניס את החרש במניין האנשים שבעצם נחשבים מתים? ואם אתה לא מכניס אותו במניין האנשים שנחשבים מתים, אז למה אתה משלם לו דמי כולו? ואם אתה אומר שעיוור חשוב כמת, אז למה לעיוור אתה משלם רק דמי עינו? מי שמדבר על העניין הזה הוא הגאון רב יצחק קוטנר, זכר צדיק לברכה, בספרו פחד יצחק במאמרי הפסח. כותב רבי יצחק קוטנר יסוד, שהיסוד הזה נצטרך אולי לעמוד על הפעם, אבל בכל אופן נאמר את היסוד שלו. הגמרא במסכת בבא קמא מדברת על הלכות נזיקין. יש שמאות בנזיקין. במה שמים את האדם? איך בודקים כמה שווה עין או רגל של בן אדם? זה שווה לפי עבד. כמה מוכרים עבד עם בעיה, עם נכות כזאת? בוודאי שבהלכות בן אדם לחברו, עיוור הוא יותר חמור מאשר חרש. אבל כשאתה מדבר איתי על הלכות נזיקין, בהלכות נזיקין עבד חרש הוא בדפקט יותר גדול, הוא נכות יותר גדולה מאשר עבד עיוור. למה? כותב רבי יצחק קוטנר יסוד, כפי שמעבר אותו הספר להעיר או לא אותו להשכיל, במבט מאוד מעניין: התכונה היחידה באיברים של האדם מכל הרמ"ח, ישנו רק איבר אחד שמכניס ולא מוציא. כל האיברים או מכניסים או מוציאים, או רק מוציאים. היחיד שרק מכניס זה האוזן. באוזן רק נכנס, הוא לא מוציא כלום. כלום. עין,
מכניסה ומוציאה עין הרע. בת יענה מחממת את הביצים בעין. בעין יש פעולות מסוימות. פה מכניס מוציא, אף מכניס מוציא. מכל האיברים עבר אחד יש שמכניס ולא מוציא, זה האוזן. ולכן, היות והאוזן זה האיבר היחיד שמכניס ולא מוציא, לכן התכונה של עבדות באה לידי ביטוי באוזן. זה תכונה של עבד. עבד זה אדם ששומע מה בעל הבית מצווה אותו. ולכן עבד שאומר אהבתי את אדוני את אשתי ואת בניי לא יצא חופשי, הולכים ורוצים לו את האוזן. למה את האוזן? כי אוזן פירוש הדבר תכונה של אדם שמקבל. המקבל התכונה שלו היא אוזן. עם ישראל במתן תורה אמר נעשה ונשמע. מה זה נעשה ונשמע? אנחנו מקבלים על עצמנו עול של עבדות. אומר התרגום נעביד ונקבל. זה נעשה ונשמע. אומר רבי יצחק קוטנר במניין הנזיקים, כשאתה שם עניין נזיקים, ודאי שהנזק של העין מבחינה חברתית העין יותר חמורה. בשווי של עבדות, עבד שלא שומע הוא לא עבד, אתה לא יכול לעשות אותו כלום. הוא לא שומע, אתה אומר לו לעשות איק, תוצא לך וואי. מה שתגיד לו לא יהיה עשוי. ממילא בתכונת העבדות האוזן היא החשובה ביותר. אם אלה הם פני הדברים, נוכל עכשיו ברשותכם ללכת לסגור את המעגל. בראש השנה, בשונה ממגילת אסתר, במקום לברך על מקרא מגילה, נברך לשמוע כל שופר. למה במגילה אנחנו אומרים מקרא מגילה ואנחנו אומרים לתקוע בשופר? למה אנחנו אומרים לשמוע כל שופר? למה לשמוע? לא הבנתי. נשים מברכים לשמוע מגילה. כן, זה נכון. בכל אופן, מה שאנחנו רוצים להוציא מכאן הוא יסוד אחד. ראש השנה הוא היום שבו נברא אדם הראשון. בריאת העולם החלה בכ"ה בתשרי, כ"ה באלול. למאן דאמר בתשרי נברא העולם, תחילת בריאת העולם בכ"ה באלול. אדם הראשון נברא ביום השישי לבריאה, א' בתשרי. א' בתשרי זה היה היום, וראש השנה אנחנו אומרים בתפילת המוסף, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. ביום א' בתשרי נברא אדם הראשון. איך היה ביום הראשון? מה היה ביום הראשון? מי שמסביר לנו את זה בהרחבה זה הר"ן במסכת ראש השנה. מביא הר"ן תמצות של דברי חז"ל, נקרא את זה במהירות. בראש השנה נברא האדם הראשון. שעה ראשונה עלה במחשבה, בשנייה נתייעץ הקדוש ברוך הוא עם מלאכי השרתים לברוא אותו, בשעה השלישית כינס הקדוש ברוך הוא את הפרעה מכל העולם, בשעה רביעית גיבלו, בשעה חמישית רקמו, בשעה שישית עשהו גולם, בשעה שביעית זרק בו נשמה, בשעה שמינית הכניסו לגן עדן, בשעה תשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בשעה עשירית צרח ואכל מעץ הדעת, ובאחד עשר נידון, ובשנים עשר יצא בדימוס. 12 כבר היה פסק דין עליו. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, זה יהיה סימן לבניך, כשם שעמדת לפני בדין זה ויצאת בדימוס, כך עתידים בניך להיות עומדים לפני בדין זה ויוצאים בדימוס. ומתי? בחודש השביעי ואחד לחודש. ראש השנה הוא יום דין לכל באי עולם. אנחנו אומרים בתפילת ונתנה תוקף, וכל באי עולם יעברו לפניך כבני מרון, לא רק יהודים. כולם עוברים. אובמה וג'ורג' מקיין ואיסמה בן לאדן, וכולם עוברים. והקדוש ברוך הוא מחליט, זה יעבור, זה לא יעבור, זה יזרוק טילים, לא יזרוק טילים, הכל בראש השנה, הכל הכל, ועל המדינות בו יאמר איזו לחרב, איזו לרעב, איזו לסובה, הכל הכל ביום הזה, הכל. מי לא נפקד כהיום הזה? כי זכר כל האיסור לפניך בא, הכל הכל נפקד. למה? כי ביום הראשון לבריאה, אדם הראשון חטא ונידון, זה יהיה סימן לבניך. כולם בנף של אדם הראשון. אנחנו כבר צאצאים של אברהם אבינו, אנחנו כבר יהודים. כל האומות הם בנה של אדם, נקראים בני אדם, הם בנה של אדם הראשון. כולם נפקדים בראש השנה. אומרים חז"ל, בשעה עשירית אדם הראשון שרח. מה הוא שרח?
במה אדם הראשון חטא? הקדוש ברוך הוא אמר לו לא לאכול מעץ הדעת. מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע אל תיגע בו, בזה אל תאכל. הקראנו מקודם את דברי האורחות צדיקים בשער הרצון. ישנם אנשים שלא שמעו והרוויחו, ישנם אנשים ששמעו והפסידו. מי שמע והפסיד? אדם הראשון. הקדוש ברוך הוא בא אליו בטענות, הוא לא בא אליו בטענות למה אכלת. מה הטענה שהקדוש ברוך הוא אומר לו? למה שמעת בכל אשתך? מה הטענה? אז מה אם שמעתי? תבוא בטענה שאכלתי. אומר לה הקדוש ברוך הוא, ביום הזה קיבלת את העבדות שלי, הרי באת והשתחוות לפניי ואמרת לכל החיות והבהמות, בואו ונחתיר את ריבונו של עולם, נקבל עלינו את עול מלכותו. קיבלת את עול מלכותי, לא חולפת שעה ואתה מכה את השמיעה, אתה כבר לא עבד. הלכת והפקעת את תכונת העבד, שמעת בקול אשתך במקום לשמוע בקול הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא בשבת קוף ממזיין, מתי זה הפסיק? מתי זה פסק הפגם בשמיעה של אדם הראשון? במתן תורה. במתן תורה תוקן החטא של אדם הראשון. מתי? כשעם ישראל אמר נעשה ונשמע. אם אמרו נעשה ונשמע, תקנו את החטא של אדם הראשון. כי מה עשה אדם הראשון? הוא שמע בקולו של אשתו ולא בקולו הקדוש ברוך הוא. איפה היה הפגם בשמיעה? אם ככה אומר הקדוש ברוך הוא, בשעה שאתה עומד בראש השנה תתקע בשופר, מה יעשה עתיית שופר? לשמוע קול שופר. ומה יהיה בקול שופר הזה? תמליך אותי למלך ותתקן את כל העבדות שלך, תהיה מחדש עבד. איך? בלשמוע קול שופר. אם תשמע את קול השופר, תתקן את חולת האוזן, תתקן את חולת האוזן, זה השמיעה, זה המהות של שמיעה. זה נעשה ונשמע, ונעשה ונשמע, תקנו עם ישראל את מה שהאדם הראשון קלקל. אומר רבנו סעדיה הגאון, בשעה שאתה תוקע בשופר בראש השנה, תתקע בבקשה זכר לנעשה ונשמע, זכר למים הדר סיני. שאלנו, מה קשור מים הדר סיני לפה? קשור, כי זה תקרא בשופר איפה שקוראים בתורה. למה איפה שקוראים בתורה? כי תקבל עליך מחדש את עול העבדות של הקדוש ברוך הוא, תחדש את העניין של נעשה ונשמע. אם ככה, נוכל עכשיו לסיים בעזר השם בשתי נקודות נפלאות. ברוך התואר לנוי אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברוי. לפני תקיעת שופר, בשעה שניגשים בדחילו ורחימו לקיים את המצווה הנדירה הזאת, תקיע שופר פעם אחת בשנה, הולכים לתקוע בשופר, תקנו לנו רבותינו לומר מזמור, מזמור ממזיין בתהילים, למנצח לבני קוירח מזמור, כל העמים תיקו כף, הריעו לאלוקים בכל רינה. איזה מזמור, שבע פעמים, באיזה התרגשות אומרים את זה. כל פעם הקדוש ברוך הוא ממליכים אותו, מולך על כל הארץ אלוקים, למה הוא משכיל? ממליכים את הקדוש ברוך הוא על כל העולם. על מה ממליכים את זה? מולך אלוהיקים על גויים, אלוהים יושב על כיסא קודשו, הנה דבעם נאסופו המלוקי אברום. חוזרים עוד פעם ועוד פעם, וכל אלוהי שברוקים, באיזה התרגשות. מי חיבר את המזמור הזה? למנצח לבני קוירח מזמור. אין לנו מה לשיר לבני תקיעת שופר, רק בני קוירח. לא יותר טוב להביא מזמור של דוד המלך, שיר המלך מממקים, תגיד מזמור מן המיצר קורוסיקו. מה אתה מכניס לי פה בני קוירח בדיוק בבימה לפני תקיעת שופר, הבנים של קורח? מה נכנסים לפה בנים של קורח? ראיתי בספר נזר מלוכו רעיון נפלא להבנת הדבר הזה. כתוב בחז"ל, מוישה רבינו ברגע האחרון בא בבוקר ושוב מדבר עם קורח ועדתו. הוא מזהיר אותם, תחזרו בכם. אומרים חז"ל, בזכר זה שהוא הלך פעם נוספת, הוא הציל ארבעה אנשים. את מי הוא הציל? שלוש בני קורח ואון בן פלט. אלה ארבעה אנשים שהוא הציל, כמדומני כך כתוב במדרש, שלוש בני קורח זה ודאי. איך הוא הציל אותם?
כתוב בחז"ל, בשעה שהגיע מוישה רבינו לקוירח, עמדו בני קוירח מסביב לאבא שלהם, הם ישבו, הם היו באותו תוכנית של קורח לחלוק על מוישה. ישבו שלושת בני קורח, אסיר, אלקנה ואביאסף, שלושת בניו יושבים מסביב לשולחן של האבא, והם יושבים מדברים בינם לבין עצמם. תגיד, מה לעשות, נקום או לא נקום? מוישה רבינו בא גדול הדור, כובד התרא, נקום? אומרים אחד לשני, אם נקום נבזים את אבא. אבא יגיד, אני נלחם נגדו ואתם קמים בפניו. מה לעשות? כיבוד אב ואם מול כיבוד של גדול הדור. מה עושים? החליטו שלושת בניו של קורח, אסיר אלקנה ואביאסף, קמים. רוחש ליבי דובר טויב, אומרים חז"ל, הלב שלהם דבר דבר טוב. מה? מה הדבר טוב? הדבר טוב שהם קמו בפני מוישה. הם קמו בפני מוישה, ובאותו רגע נכנס בליבם לצאת מן המחלוקת. בשעה שנשמע כל שהאדמה נפקעה וכולם נסו לקולם, נתנו שלושת בניו של קורח צעקה, מוישה אמס וטוירוסו אמס, ונתבצר להם מקום בגהנם. חז"ל, יש מחלוקת בשני דעות בחז"ל. חד אומר, נתפסו כמו תרנים, הם תפסו כמו תורן של ספינה, שלושתם נתפסו על משהו, וחד אומר, באוויר פרחו, עמדו באוויר. ובשוש הם עמדו באוויר, הם אמרו למנצח לבני קוירח מזמור, זה הם שרו ברגע הזה. באים חז"ל ואומרים לנו לפני תקיעת שופר, הולכים לתקוע בשופר, הרבה אנשים ישמעו תקיעת שופר. יש בתי כנסת, 1,000 איש ישמעו שופר. בכל בית הכנסת יכול להיות שאחד ישמע שופר, השאר ישמעו קולות. אחד בכל העולם שמע את הקדוש ברוך הוא מסוף העולם ועד סופו. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה, שמעו עמים ירגזון, כולם נבהלו, רצו לבילום, רצו לבילום, נבהלו, שופר, הכל בסדר. נגמר המוסף, חוזרים לאותו דבר כמו שהיה מקודם. לא קרה שום דבר, שמעו והלכו לישון. אחד שמע את קולו של הקדוש ברוך הוא במתנתרא, שלושה שמעו את קולו של מוישה, מאות אנשים עמדו שם, שלושה שמעו את מוישה וניצלו. תגיד 7 פעמים למנצח לבני קוירח מזמור, תתעורר. שלושה אנשים ניצלו ברגע האחרון מתקיעת השופר. אתה הולך לשמוע שופר, ברגע זה הקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. האולו השם, כתוב אולו אלוקים בתרוע השם מכל שויפו, כך כתוב במזמור הזה. מה הם אמרו? אולו אלוקים. הם יודעים שאולו אלוקים, הנה אלה שבאדמה זה אולו אלוקים, השם מכל שויפו זה אנחנו, אנחנו ניצלנו במידת הרחמים. ברגע האחרון ניצלו שלושת בנה של קורח. בראש השנה מזכירים אותם, שנתעורר מהשופר לשמוע הכל שופר, שלא נהיה בבחינה של בן צורר ומורה, איננו שומע. בן צורר ומורה שומע, אומר האור החיים הקדוש, שומע אבל לא נכנס בפנים. נוכל לסיים בעזר השם ברעיון נפלא, אני חושב בעזר השם שאפשר להוסיף עליו עוד נדבך אחד שמתחבר עם מה שדיברנו עד עכשיו, ונוכל להעביר את הדברים באופן נפלא. בספר באר יצחק של הגאון רב יצחק ברנר זכר צדיק לברכה, הוא מביא את דברי השולחן ערוך והטור בהלכות מילה. כתוב בשולחן ערוך בהלכות מילה בסימן רס"ד, כותב השולחן ערוך, בכל מלין הדין הוא להסיר את העורווה, אפשר למול בכל דבר, אפילו בצור ואפילו בזכוכית, ומצווה מן המובחר בברזל. מצווה מן המובחר לקחת ברזל. למה דווקא ברזל? אז הרבה שואל רבי יצחק ברנר, כתוב בתורה שהתורה הקפידה שלא להשתמש בברזל, ולא תניף עליהם ברזל, אומרת התורה, כי חרבך הנפת. ברזל זה לא דבר טוב, אסור היה לבנות מזבח עם ברזל, אסור לבנות את בית המקדש עם ברזל. אז מה פתאום כאן מצווה מן המובחר בברזל? אדרבה, ציפורה שהיא מעלה את משה רבינו, מעלה אותו בצור, כך כתוב בתורה, פרשת שמות. כתוב בפרישה,
בטור, בסימן רי סמך ד' כתוב בפרישב בשם מדרש. המדרש הזה לא מופיע במדרשים שלפנינו, אבל השח על התורה. בפרשת שמות מביא השח על התורה את דברי המדרש הזה ביתר הרחבה ממה שמביא אותו הפרישב. הפרישב, אני אקריא לכם, כותב משפט אחד, אבל בשח הוא כתוב ביתר הרחבה. שמעתי, למה מצווה מינם מוכור בברזל? שמעתי שהובטח לברזל ביום שנבקע הכובע שבראשו של גוליאס לפני דוד. ככה מביא הדריש ממש בקיצור, ומי שמרחיב בזה, אמרתי לכם, הוא השח על התורה בפרשת שמות. במה הכוונה? בספר שמואל, בשמואל א' פרק י' ז', מגיע גוליאס הפלישתי, מגיע להילחם עם ישראל, מפלצת בגודל ענק, כולו לבוש שריון ברזל, טנק מרכבה מתנועע. הוא מגיע לעם ישראל, ועם ישראל מתמלאים בחרדה, לא ראו מפלצת כזאת הרבה זמן. איך אתה יכול לפגוע בבן אדם שמלמעלה עד למטה לבוש שריון, שכל כך מגן על עצמו, שום דבר, הוא הכל מוגן, אתה לא יכול להפיל אותו, לא יכול להזיז אותו. הם מחפשים מישהו שיטפל בו. מגיע דוד המלך, טוב רואי, אדמוני, אומר, תנו לי, אני אטפל בו. מאיפה אתה יש לך ידע לטפל בכאלה מן פרצופים? הוא אומר, מה אתה מדבר? אני ערקתי עריות ודובים, הצלתי מנסה, מה? דובים, עריות, הכל בסדר. הוא אומר, מה זאת אומרת? תפסתי אותו בידיים, לא עם כלי נשק. בידיים תפסתי דוב וגריה, דוב וגוריו. זה מה שכתוב בחז"ל, מה שהוא עשה. הוא תפס אחרי זה לזיכרון ושם על עצמו, עשה לו גרצל מעשה, משהו. טוב, נו, אם אתה אומר, בבקשה, אתה רוצה ללכת, הצלת אותו, בבקשה. ויאמר דוד, השם השם יצילני מיד הארי ומיד הדוב, הוא יצילני מיד הפלישתי הזה. לוקח דוד המלך מקל, ויבחר לו 5 חלוקי אבנים מן הנחל. לוקח 5 אבנים. למה 5 אבנים? כתוב בחז"ל, אחד כנגד הקדוש ברוך הוא, אחד כנגד אהרן הכהן, כי הוא היה גואל אדם של אהרן הכהן, כי אותו גוליית הרג את חופני ופנחס, אז הוא לקח בתור ממונה לבוא ולהתנקם בגוליית בתור גואל אדם, ואחד כנגד אברום מצחק וינקל. כתוב במדרש, ביור נוסף, כנגד שמע ישראל, שמע ישראל השם אלוקינו השם, 5 אבנים. כתוב במדרש שבסוף מ5 אבנים נהיה אחד. אז מילא זה שמע ישראל השם אלוקינו השם, אחד, התאחדו 5 אבנים. כתוב ברד"ק שהוא הכניס את האבנים לתוך התיק שלו עם הרוגטקה, אף אחד לא ראה. אם גוליאת היה רואה שהוא לוקח רוגטקה, הוא לא מזלזל בו. גוליאת רואה אותו, בא עם מקל, הולך עם מקל, צועד עם מקל. המקל הזה, כתוב בחז"ל במדרש ביאלקו שימוני, המקל הזה המקל של יעקב אבינו, איתו הוא חצה את הירדן. הולך דוד המלך עם המקל, הוא מגיע ליד גוליאת. ויבט הפלישתי וירא דוד ויבזהו, כי היה נער ואדמוני עם יפה מראה. ויאמר הפלישתי אל דוד, הכלב אנוכי כי אתה בא אליי במקלות? מה אתה חושב, אני פודל? מה הבאת לך מקל סבא? אם זה אתה הולך להילחם איתי, אני עושה לך ככה, אני הורג אותך. מה אתה מביא? מקל כנגד גוליאת. ויקלל הפלישתי את דוד באלוקיו. ויאמר הפלישתי אל דוד, לך אליי ואתנה את שכרך לעוף השמיים ולבהמת הארץ. ויאמר דוד אל הפלישתי, אתה בא אליי בחרב ובחנית ובכידון, ואנוכי בא אליך בשם השם צבקות אלוקי מערכות ישראל אשר חרבת. לוקח דוד את האבן, שם אותה במקלע והולך לצלוף. כתוב במדרש, כך מביא השח על התורה, אומר הקדוש ברוך הוא לברזל, אומר הקדוש ברוך הוא לברזל שנמצא על גוליאת, אומר לו כך, גוליאת, אומר לברזל, ברזל, עד עכשיו לא נתתי לך חלק בקדושה, אם תבקע בפני האבן אתן לך חלק בקדושה, אם תבקע בפני האבן אני אכניס אותך לקדושו. מביא השח, ועל זה שילם לו, שמשתמשים במילה בברזל ומשתמשים בשחיטה בברזל, זה התשלום ששילם. אומר הטור והשולחון אורוך, מלאים בצור ובסכין וממלאים בצור ובזכוכית ומצווה מן המובחור בברזל. אני אומר לכם את האמת, לא הבנתי מה המצווה מן המובחור בברזל. מה השתנה צור וזכוכית מברזל? הכניס אותו לקדושה,
הכניסו אותו לקדושה, זה חלק בלתי נפרד מהעניין שהוא נכנס להיות כמו צור וכמו זכוכית. למה מצווה מן המובחור? למה מצווה מן המובחור? הרב ברנר בספר שלו לוקח את המדרש ואומר לנו יסוד אחד, והיסוד שלו הוא בא לומר, תראה, אם ברזל שמע בקולו של הקדוש ברוך הוא והוא דומם, אם ברזל דומם נכנס לקדושה בגלל שמיעה אחת, אתה ששומע בקול הקדוש ברוך הוא על כל מצווה, תאר לעצמך כמה תקבל שכר. עד כאן ביורו של הרב ברנר בספרו. ואני חושב להוסיף על זה עוד עניין אחד, למה זה מצווה מן המובחור בברזל? ואם אני לא צודק, אז אני מקווה שלא יעניש אותי על בחינה של מגלפונים בתורו שלא יקרא לוחה. אני רוצה לומר יסוד שחשבתי על פי הפתיחה של השיעור, שנוכל לסגור את המעגל. כתוב בחז"ל, אור החיים הקדוש בפרשת בראשית מרחיב על כך הרבה, חטא אדם הראשון שהיה בראש השנה, ואולי על פי זה נוכל להבין גם את ההלכה שנכתבה בשולחן ערוך, שאם יש ברית בראש השנה מלאים את זה לפני תקיעת שופר. כך נפסק בהלכה. מה פתאום מלאים לפני תקיעת שופר? אז פעם שסומרים הפרשים בגלל זכור ברית אברהם ועקידת יצחק. או שזה מצווה תדירה יותר, אמנם לא אצל הבן אדם הזה, אבל היא תדירה במשך השנה יותר משופר. אבל אני חושב שיש כאן ביור נפלא. כתוב בחז"ל, האור החיים הקדוש מרחיב בזה מאוד בפרשת בראשית, אלמלא חטא אדם הראשון לא היה לאדם עורלה. לא היה לאדם עורלה ולא היה לאישה נידה. לא היה דבר כזה. כל הנידה וכל העורלה בא בגלל חטא אדם הראשון. כך כתוב בחז"ל, אדם הראשון נולד מהול, והגמרא בסנהדרין אומרת שהוא משך בעורלתו, הביא על עצמו עורלה. ולכן אחרי שמלים לוקחים את העורלה ומטמינים אותה בחול. למה מטמינים בחול? אומרים לו, לחול אומרים, אתה רואה החול? זה קיבלנו בגלל הנחש. זה העורלה הזאת באה בגלל הנחש, והנחש מאכלו עפר, שמים לו את זה באדם, אומרים לו, הלך, תאכל מה שבישלת. כך, תאכל עורלות. יוצא שכל מה שקיבלנו עורלה זה דווקא בגלל שהאדם לא שמע בקול הקדוש ברוך הוא. אם הוא לא שמע בקול הקדוש ברוך הוא, קיבלנו עורלה. הולכים למול, אומר הטור והשולחון אורוך, מצווה מן המובחר בברזל. למה? בעצם רוצים לאותת לאדם, אתה רואה? הברזל שמע מקול הקדוש ברוך הוא, נכנס לקדושה, הוא ימול את מה שנגרם כתוצאה מזה שלא שמע בקול הקדוש ברוך הוא. האדם הראשון שלא שמע בקול הקדוש ברוך הוא קיבל עורלה. יבוא הברזל ששמע בקולו של הקדוש ברוך הוא ואיתו ימולו. עצרת העורלה תהיה בדבר ששמע בקול הקדוש ברוך הוא. אם ככה כותב הטור והשולחן ערוך, מצווה מן המובחר בברזל. למה? כי הברזל מהווה כפרה על מה שהעורלה לא שמע, האדם הראשון לא שמע וקיבל עורלה. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד למה נפסק בשולחן ערוך שאם יש ברית מילה לפני שופר, מלים לפני תקיעת שופר. למה? לא רק שמלים, ישנה דעה שהמשנה ברורה מביא אותה, הבעריתם מרחיב בזה הרבה, שהיה מוהל אחד בקרוקה, כך הוא כותב, היה מל את התינוקות, עושה מציצה ומשאיר את הדם בפנים, ועם הפה הזה, עם הדם של המילה, היה תוקע לחבר את שני זכויות של המצווה. חולקים על זה, זה חציצה, זה לא חציצה, לא ניכנס לזה. מה זה קשור לכל העניין? ברית מילה לפני שופר, כי הברית מילה באה בגלל חטא אדם הראשון, שבגלל זה קיבלנו עורלה. בלי חטא אדם הראשון היה רק הטפת דם ברית. לפני שהולכים לתקוע בשופר לתקן את מה שלא שמענו בקולו של הקדוש ברוך הוא, לפני שהולכים לתקן את חטא השמיעה כי שמעת לקול אשתך, דבר ראשון תיקח ברזל ותחתוך את העורלה, שבגלל שהאדם הראשון לא שמע בגלל זה קיבלו עורלה. ורבותינו, קודם תעשה ברית מילה. אם ברזל ששמע לפני שאתה ניגש לתקוע בשופר לתקן את חטא השמיעה. והיה אם שמוע תשמעו, אם נשמע את קול השופר, נפנים אותו, ניכתב וניחתם כולנו לחיים טובים ולשלום.